שש שנים בדיוק חלפו מאז אותו היום, ה-12 ביולי 2006, שבו יצאה מדינת ישראל למלחמת לבנון השנייה, מלחמה שנחרטה בזיכרון הציבור בעיקר בשל המחדלים שהתגלו בה. ראש הממשלה דאז, שהצליח לנקות את שמו רק השבוע ברוב הפרשיות המשפטיות, רוצה בעיתוי הזה בחלוף שש שנים לזכות גם בתיהור שמו בציבור. כל אחד יודע היטב שכשלא מגיבים בזמן שהגירוי מתקיים, אתה מאבד תוך יומיים שלושה את הלגיטימיות לסוג הפעולה שאתה יכול לקבל אותה, אם אתה עושה אותה בזמן שהוא צמוד לגירוי, לפרובוקציה שהופעלה נגדך. אולמרט תוקף היום את כולם, גם את ראש הממשלה היום שחסר לגיטימיות מהעולם, אבל גם את שר הביטחון ברק שטען אז שאולמרט הגיב לחטיפת החיילים רגב וגולדווסר בצורה פבלובית ושלא שקל אלטרנטיבות אחרות. לפעמים משנים את ההתייחסות לדרך הפעולה כשרואים את הדברים ממקום אחר. אבל מכל מקום, אנחנו דנו באין ספור דיונים על מודל התגובה האפשרי במידה שיקרה מה שקרה בגבול לבנון, בדיוק על מנת שלא נצטרך לקחת חופשה של חודש כדי לשקול את כל הדברים האלה. בשביל מה מתכוננים? לצידו של אולמרט היום בכנס ישב מי שהיה רמטכ"ל באותה מלחמה, דן חלוץ. גם הוא עלה השבוע לכותרות לאחר שהודיע על פרישתו מקדימה. היום השניים הרעיפו זה על זה מחמאות הדדיות. הרמטכ"ל אמר, לא יהיה כאן נוק אאוט, שיהיה ברור, אם מישהו מצפה לכך שהם ירימו דגלים לבנים ובזה נגמור את המלחמה, זה לא יקרה. מנהיגות לא נמדדת במידת היכולת להתחמק מקבלת החלטות מכריעות. היא נמדדת במוכנות להמליץ המלצות ולקבל החלטות, גם אם הן לא פופולריות וגם אם הן קשות, להיות דבק בהן. חלוץ זכה לביקורות רבות בשנים שמאז, גם ציבורית, אבל בעיקר בדוח וינוגרד. אחריותו של הרמטכ"ל הקודם מוחמרת בשל העובדה כי ידע שהן ראש הממשלה והן שר הביטחון היו חסרי ידע וניסיון מספיקים בנושאים הרלוונטיים, ובשל העובדה שיצר אצלם את הרושם כי הצבא ערוך ומוכן וכי יש לו תוכניות פעולה למצב זה. ההחלטה של ממשלת ישראל ב-2006 לפעול בלבנון הייתה נכונה, מוצדקת, ראויה, ואם הייתי צריך לחזור ולהמליץ באותה סיטואציה, הייתי ממליץ את אותה המלצה. השניים, אפשר לסכם, סבורים כי בחלוף השנים הוכח שהמלחמה החזירה לישראל את כושר ההרתעה בלבנון. וזו מלחמה של גרסאות, קרב על התודעה הקולקטיבית בינינו לבין הצד השני. נחזר על ישראלי מן אנ يمد يده الى هذه المنطقه العمل على ايجاد حل عسكري لمشكله تساقط الصواريخ ليس الان على حيفا وما بعد حيفا وما بعد ما بعد حيفا بل ما بعد ما بعد ما بعد حيفا حزب الله كفي شنهمر منهجو رابا عليليا ورابا توشيا بكل ذات ادين متغرر ببنكر شلون من ذا 6 سنين הוא זה שאמר שאילו הוא היה יודע שזאת תהיה תגובתנו, אחוז אחד מזה הוא לא היה מתחיל. בקריית שמונה לומדים בכיתה א' ילדים שמעולם לא ישבו במקלט. הם לא יודעים מה זה. שש שנים לאחר המלחמה בצפון עדיין מתוח, עדיין לא ברור עד כמה באמת ההרתעה עמוקה. מה שכן בטוח הוא שהיכולות רק משתפרות. כשהמשטר הסורי עושה סימנים בולטים של נפילה וקריסה, החזית הלבנונית מדיגה גם את מי שטוען שהמציאות שם השתנתה בעקבות אותה המלחמה.